בזמן ארוחת הערב קיבל דניאל, בן 14, הודעות מלחיצות על תמונות חושפניות שלו שהופצו בכמה אתרים. דניאל נעל את הדלת והסתגר בחדרו למשך שעות. כשלא פתח את הדלת להוריו, הם חשדו שקרה משהו. דיווח למשטרה ופעילות מאומצת הביאו להסרת התמונות מהאתרים. מפיץ התמונות אותר בנחקר. המשרד לביטחון הפנים מציג 105, המטה הלאומי להגנה על ילדים ברשת. לסיוע חייגו 105. בימים קשים